מה העניינים? ערב טוב. כל בסדר? כן. מגניב. אני רוצה לדבר איתכם קצת על בחורות. אוקיי, בחורות, אתם יש לכם קטע, אתם מדברות כל כך הרבה שטויות. אתה הולך עם חברה שלך בפארק, אתם עובר איזה אבא עם כלב, מסתכלת עליו, מסתכלת עליך, ממי תראה איזה קטן. אחרי כמה דקות איזה אמא עם תינוק, מסתכלת עליו, מסתכלת עליך, ממי תראה איזה קטן. אחרי כמה דקות במיטה, מסתכלת עליו, מסתכלת עליך, ממי תראה איזה קטן. את באמת מדברות המון שטויות, יש לכם גם פטיש עם אבות, אני לא יודע מה זה הקטע הזה. בחורות כל הזמן מסתכלות בראי. נכון? אתה הולך עם חברה שלך בקניון, מדברים, פתאום אתה קולט שאתה מדבר לעצמך. אתה רואה שהיא במראה של קסטרו. הלכתי עם חברה שלפני כמה ימים ללונת פארק, נכנסנו לבור של המראות, היא לא יצאה משם יומיים. גם באמת, איך קוראים לך? איך קוראים לך? לי? דנה. את לא יודעת איך קוראים לך? דנה. תגידי, מה הקטע הזה שלכם שאתם הולכות בזוגות לשירותים? כל הבנות הולכות בזוגות לשירותים וזה מטורף ואין הסבר לדברים האלה. אני זוכר, זה התחיל מהבית ספר היסודי, הייתה כמה אחת, המורה אני הולכת לשירותים. מסתובבת אותך על חברה שלה. את באה? מה זה התיבה של נוח? ואיזה תירוץ מפגר. דנה, למה אתם הולכות בזוגות לשירותים? סתם, לא יודע, זה כזה התרגלות כזאת. כל הבנות יגידו אותו דבר, בשביל איש? לשמור. כאילו יש מצב, יבוא, איך השם? יבוא ניתאי לחבר שלו, יגיד לו, תשמע אחי, אני ראיתי עכשיו מישהי נכנס לשירותים של הבנות. יש שם שום אבל מה עשית הכי גרוע? זה הלכתי איתכם לקניות. זה כזה משעמם הדבר הזה. אני כל פעם לפני שאני הולך עם חברה שלי לקניות, אני שותה 8 רדבולים. אבל למה זה שותה כל כך הרבה? אני אומר לו, פעם אחת זה מתי תניק כנפיים, אני אצליח לעוף מפה. ומתי מגיע הסיוט הכי גרוע? שאתם נכנסות למדוד. למה? כי התיק עובר אליך. עכשיו יש לכם את כל הבית בתוך התיק הזה. כמה הוא קטן, יש בו הכל. עכשיו, אוקיי, אני נכנס עם חברה שלי, היא נכנסת לאפרודיטה למדוד איזה משהו, ואני עם תיק של בחורה, מסתכל על חזיות. אחרי כמה דקות מגיעה להם מוכרת, סליחה, אתה צריך עזרה. לא, זה בסדר. אחרי כמה דקות עוד אחת, אתה צריך עזרה. לא, זה בסדר. אחרי כמה דקות עוד אחת, אתה צריך עזרה. אמרתי, דעת מה קוסומו, תחתיק את זה, אל תקבל. אבל מה בנות, גם יש לכם צדדים טובים. מה, אתם יודעות להעיר. באמת, אתם יודעות להעיר. כשבחורה רוצה להעיר את חברה שלה, זה כזה כיף. הדרי מאמי. מאחרות כבר 6:30, הדרי. אבל אם גבר רוצה להעיר את חבר שלו, עכשיו הוא עם הטליבן. דופים לו סיגריה בוערת לתחת, שמים לו את היד בתוך מים קפואים, קוראים את הבן בלט לתוך העין, קום! אנחנו עם חרא. אנחנו עם ממש חרא, ואתם לא יודעות לנהוג. שזה בכלל זה מעצבנתי הדבר הזה. אתם מכירים שאתם הולכים ברחוב ורואים חתול דרוס? נכון? כאילו בחורה רואה חתול דרוס, יואו, איזה מסכן, הוא קיפח את חייו. ואתה מאחורה בגלל איך שאת נוהגת. נכון, אני חזרתי מבילוי פעם אחת, איזה יום שבת, 4 לפנות בוקר, אני שומע גלגלצ, תזמונים. יעל מתזמנת לנו 32 דקות באיילון צפון ממחלף השלום למחלף ההלכה. סיוון מתזמנת לנו 42 דקות בכביש מספר 4 בין מחלף בר אילן למחלף גבעת שמואל. דניאל מתזמנת לנו 53 דקות בכביש מספר 5 בין מחלף גלילות למחלף מורשה. 4 לפנות בוקר. אין פקקים ב4 לפנות בוקר. יש יעל, יש סיוון ויש דניאל. מה המכנה המשותף? בנות. בוט. באמת, איך יראה GPS של בנות הדבר הזה? מה? גז. תני גז. הדוושה הימנית. את בטוחה שהרמת המברקס? את בטוחה שהתנעת את האוטו? את בטוחה שאת באוטו? באמת, זה לא להאמין. על מה עוד אני אדבר איתכם? אוטובוסים. נוסעים באוטובוסים? כן! אוטובוסים, יש קטע, אתה יושב, עכשיו מאחורה, איזה מישהו מספר איזה משהו מצחיק לחבר שאתה צריך כאילו להסתובב ולחייך גם אתה מאשר לו שזה מצחיק, נכון? תראי משהו כזה, עכשיו סיפרתם משהו מצחיק. דרך אגב, אני הגעתי לפה באוטו והבנתי שנהגים מתחלקים ל3 חלקים. נהגי מסעיות, נהגי מכוניות ואופנוענים. ואז גם הבנתי שאופנוענים מתחלקים ל3 חלקים.
אני אסיים איתכם איזה משהו נחמד. התקשרתם בזמן האחרון לאיזה מוקד שירות גדול? כן. נכון, מכירים? אתם מתקשרים, עונה לכם פלאפון שלום. כן. לנוחיותכם מערכת לניתוב שיחות. אף פעם לא לנוחיותכם, נכון? אף פעם לא יודעים על מה ללחוץ, והוא ישר מתקיף. לפולוצ'ינה אינפורמציה, ואתה אחד. עד שונה לקוחות פרטיים, ואתה... מקש 1, לקוחות עסקיים, מקש 2. ככה שעות עד 827, ואז אומר את המשפט הכי מטומטם. לקבלת נציג שירות, הקש 9 או המתן. אתה עושה 9, אנא המתן. תודה רבה לכם.